היי, שלום, לי קוראים דרור, אנחנו נדבר על הנושא היום של גיאומטריה אנליטית, מה שהיה גם בשיעור הקודם שהסברתי, והנה אנחנו רואים פה שיש לנו כמה פונקציות, ולפי הצורות שלהם אנחנו נוכל לראות ככה, שהפונקציה הראשונה שלי שיש לי כאן היא פונקציה עולה, אנחנו רואים אותה כאן כפונקציה עולה, כאשר ה-A או ה-M השיפוע שלי גדול מ-0, כאן השיפוע קטן מ-0, ופה יש לי פונקציה שהיא פונקציה קבועה, לדוגמה y שווה ל-2. זה נקרא פונקציה קבועה. אבל אנחנו נתייחס קצת לנושא של, תרגילים שבהם אנחנו נוכל, הנה, לראות איך אנחנו מסרטטים פונקציה על גבי גרף. את זה הראיתי בשיעור שעבר. לדוגמה, אם יש לי y שווה 2x פלוס 1, אוקיי? אני רוצה לראות איך זה בא לידי ביטוי בגרף. אז אני מצייר לי פה את כן, כאן זה ציר ה-x ופה זה ציר ה-y. ואמרנו, אני עושה מין איזשהו צלב כזה, כש-x שווה ל-0, כמה y שלי שווה? כמה? y שווה, אני אציב במקום ה-x 0, אני אקבל ש-y שווה 1. הנקודה הראשונה שלי זה 0 כאן, וה-y 1, זאת אומרת, זו הנקודה הראשונה שלי. אוקיי? ואמרנו, כדי שניצור עוד דרך נוספת, נגיד, אני אגיד x שווה 1. כמה y יהיה שווה? אני מציב אותו במקום ה-x. y שווה 2 כפול 1 פלוס 1. אני מקבל ש-y שווה 3. יש לי פה שתי נקודות. את הנקודות האלה, אני מציב אותם כאן על הצירים. הראשון x0, y1, השני x1, y3. אני סופר 1, 2, 3. הנה הנקודה השנייה. ומה שאני עושה, אני מחבר בין שתי הנקודות האלה, בסדר, תודה. אני מחבר בין שתי הנקודות האלה, וקיבלתי, יפה, עולה, נכון. אוקיי? אבל בזה הבנתי שפחות אתם תתעסקו יותר במציאת פונקציה עם שתי נקודות. איך אני לוקח שתי נקודות, ודרכם אני מוצא, בדיוק, אני לוקח שתי נקודות, ואני מראה את משוואת הישר. תביא שתי את המחברת שלך, נעשה פה איזשהו פאוס. אוקיי, אז בואו נחזור לתרגיל, ויש לנו פה שתי נקודות, הנקודה הראשונה היא 1, פסיק, 2, 1, רגע, כן, 1, פסיק, מינוס 2, והשני, 6, פסיק, 1, אוקיי, יופי. מבקשים ממני פה בתרגיל הזה שאני אתן את משוואת הישר העוברת דרך הנקודות האלו. אוקיי? זאת אומרת, יש לי פה שתי נקודות, אני צריך למצוא את משוואת הישר. אמרנו, יש לנו שני שלבים. שלב ראשון, הראיתי לכם בפעם הקודמת, m שווה y2 מינוס y1 חלקי x2 מינוס x1. למדתם את זה? למה? יופי. אז מה שאני עושה זה דבר מאוד פשוט. אני לוקח צבע, אני ארשום פה x1, y1, x2, y2. מה עשיתי? לקחתי את שתי הנקודות האלה, ובעצם אני רוצה להראות איך אני לוקח את הנקודות האלה, ואני מוצא את המשוואה שעוברת דרכם. אז כדי למצוא את השיפוע, זה נקרא שיפוע, זה השלב הראשון, אני מציב אותם פה x1, y1, x2, y2, באופן שירותי לגמרי, אוקיי? אנחנו באמצע שיעור, זה מפריע לנו, אוקיי? אז מה שאני עושה, רגע, שנייה, אני אקח פה צבע נורמלי, שנייה ברשותכם,
אוקיי, אז מה שאני עושה, אני מציב את זה כאן. אני מציב M שווה Y2 זה 1 מינוס כמה Y1, כמה ערכו? תגידו לי. Y1 זה 2. לא 2. מינוס, מינוס 2, יפה. לחלק ל-X. הנוסחה זה 2 Y, Y2 מינוס Y1. אז מה פחות, מה תגידו לי? 6. 6. פחות? פחות X1, 1. יופי. כמה זה 1 מינוס מינוס 2? כמה זה יוצא לכם? 1 מינוס מינוס 2. זה יוצא 3. נכון, לחלק ל-6 פחות 1, 3 חמישיות. יופי. הלאה. אחרי שעשיתי את זה, יש לי פה את השיפוע. מה שנותר לי לעשות, וזה מה שהראיתי לכם בשיעור הקודם, y מינוס y1 שווה ל-m כפול x מינוס... כן. זה נוסחת הישר. רגע, מה עשית עכשיו? מצאתי את השיפוע. 1 שיפוע. מינוס 2. כן, זה שלוש. ומה שהוא נתן לנו תשובות, הנה רשום לך אחד, x1 ו-x2, y. אוקיי. רגע, x1, מה זה y1 שם? x1, y1, x2, y2. אתה תראה את זה אחר כך. עכשיו אני מציב את זה במשוואה הזו, יש לי פה משוואה. נכון. אתה רואה את המשוואה? אני מציב אותה כמו תבנית אפייה. y מינוס y1, מה ה-y שלי? y מינוס? אחד. לא. כמה y1 שלי? y1 זה... y מינוס? מינוס 2. אז אני יכול לרשום פלוס 2, נכון? כי זה מינוס מינוס. כן. יופי. שווה ל-m, כמה m שלי? 3 חמישיות. 3 חמישיות. כפול x מינוס, כמה x1? x1 זה 1. 1, יופי. זהו. עכשיו אנחנו ממשיכים. y פלוס 2 שווה 3 חמישיות. פותח סוגריים, נכון? כן. שלוש חמישיות x, מינוס? רגע, ל-r שלוש חמישיות, נכון? נכון. בוא נעביר אגפים, את השתיים הזה נעביר אותו לכאן, ואז אני אקבל y שווה שלוש חמישיות x, מינוס שלוש חמישיות, מינוס שתיים, יופי. ואז אני מקבל y שווה שלוש חמישיות x, זה פחות זה כמה זה? מינוס 2 ו-3 חמישיות. זו רבותיי משוואת, אני אראה לך, הישר. מינוס 3 חמישיות, מינוס 2, זה מינוס 2 ו-3 חמישיות. איך עושים את זה במחשבון? קוראו את המחשבון, אני אראה לכם. מחשבון אני יודע. בסדר. את מה? את ה... שימו לב, כאן אנחנו רואים ששלוש חמישיות זה בדיוק 0.6, אני יכול לרשום את זה, y שווה 0.6, כן. x מינוס 2.6, אותו דבר. זה בשבר רגיל וזה בשבר עשרוני. זהו, זה התרגיל. אוקיי. אז אמרנו, אם יש לי פה שתי נקודות, אני מוצא א' את משוואת, את השיפוע, סליחה, כן. לפי התבנית הזו, ולאחר מכן אני מציב את זה במשוואת הישר, נקבל את זה ככה. אוקיי? אוקיי, אז מה שאני רוצה שאתם תעשו... נעשה אותם. היי, שלום לכם, אנחנו נדבר על נושא של חזרה לקראת הבחינה, נדבר על משוואות ריבועיות, ביקשו ממני לפתור את תרגיל מספר 5, ואומר ככה, 19x פלוס 6, כפול 7x שווה ל-0, נכון? טוב, אז אני גם אומר לכם שכדאי לעשות פאוס במחשב ולראות אם אתם מצליחים לפתור את התרגיל. זה הרעיון שאני תמיד מציע אותו. טוב, אז בואו נפתור את התרגיל הזה, תביא לי מחשבון, 7x כפול 19x, כמה זה 7 כפול 19? אנחנו פותחים סוגריים. בצורה כזו, כמה? 7x כפול... 7 כפול 19, זה מה שצריך. 133x כפול x, זה יוצא x בריבוע, נכון, כי גם זה. 7, אוקיי, ואז אני עושה גם 7 כפול 6, 40 פלוס 42x,
שווה ל-0, נכון? יופי. אז מה יש לנו עכשיו? אנחנו נפרק את זה לפי המשוואה AX בריבוע פלוס BX פלוס C שווה ל-0. עכשיו אני צריכה למצוא את הנוסחה. עכשיו אנחנו נציב ל-A, ל-B ו-C. ה-A שלי פה כמה הוא? 133. ה-B זה המקדם של ה-X, כמה הוא? המקדם של ה-X? כן. 40 ו? 2. וה-C? 0, 0, אין לי. אין מספר חופשי. בסדר? ואז אני הולך למשוואה הריבועית שאומרת x1, 2 שווה מינוס b פלוס מינוס שורש b בריבוע מינוס 4ac לחלק ל-2a, ואני מציב את זה כאן במשוואה. בסדר? אז אני אומר x1, 2 שווה מינוס b, אז כמה יש לי פה? 42. נכון, אבל מינוס 42 פלוס מינוס שורש של b בריבוע, זה אומר 42 בריבוע, מינוס 4 כפול כמה? כפול ac. כפול ac, 0, לא? הנה, לפי התבנית הזו, את רואה את התבנית הזאת? זאת. 4 כפול a, כמה a שלי? 133. וכפול c, כמה ה-c שלי? אפס, יפה. אחרי שמצאנו את זה, הרבה קל, יש לי את ה-A, B ו-C. אותו אני מציב בתבנית הזו. אז אנחנו יודעים שזה אפס. כל זה לחלק ל-2 כפול ה-A. כמה ה-A שלי? 133. שווה. בסדר? ממשיכים. X1, 2 שווה. מינוס 42 פלוס מינוס. ואז אני עושה 42 שורש של, כמה זה 42 בריבוע? איך אני עושה? 1764, סליחה. מה? איך עושים מה? הריבוע. ריבוע? לא, אני... תראי, כעיקרון, את עושה ככה. 42, ויש לך פה X בריבוע. אני יודע אגב שזה יהיה גם 42, כי השורש של 1764 הוא בסוף יהיה 42, אבל סתם בשביל להראות לך. אוקיי? שווה 1764. אוקיי? לחלק ל-2 כפול 133 ל-266 שווה מינוס 42, נכון? פלוס מינוס שורש של 1764, כמה הוא יהיה? אנחנו יודעים אבל, אז תראי איך עושים. שורש של 1764, 42. כי אם העלינו אותו בריבוע, השורש שלו זה 42. הבן? הבן. 42 לחלק ל-266. עכשיו אני מקבל. עד לפה הבנת? עד לפה הבנתי. מה לא הבנת? לא הבנתי איך הגעת לזה. מינוס... זה התבנית, הנה, תסתכלי, את רואה את זה כאן? זה, החלק הזה, זה התבנית, זה כמו תבנית של ביצים, תבנית של אפייה. אני שם מינוס B, לוקח את ה-B, הופך אותו למינוס, שם אותו פה במקום ה-B. אחר כך לוקח את ה-B בריבוע, מעלה את 42 בריבוע. מינוס 4 כפול A, כמה ה-A שלי? 133. הבנו? זה תבנית כזו. יופי. עכשיו ממשיכים. אני אומר x1 שווה מינוס 42 פעם אחת פלוס, ופעם אחת מינוס 42 מינוס 42 חלקי 266 שווה, ופעם אחת מינוס. למה עשיתי פה פלוס מינוס? כי פעם אחת אני משתמש במינוס, תקלי גם במחשבון, מינוס 4, גם לא צריך לגבות את הראש, תעשי במחשבון, מינוס 42 פלוס 42 שווה 0, 0 לחלק ל-266, 0, תשובה אחת, 0, תשובה שנייה, מינוס 42, מינוס 42 שווה לחלק ל-266, שווה למינוס, 6 לחלק ל-19. סיימנו. הבן? הבנתי, אבל אני אחזור על זה. צריך לחזור על זה. אני אחזור על זה. אז בואו נחזור, עוד פעם. פה פתחתי סוגריים. כן. זה כפול זה, זה כפול זה, הגעתי.
עכשיו, יש לי מה שמקדם של הבריבוע הוא ה-A. המקדם של ה-B הוא ה-X, נכון? המקדם של ה-X הוא ה-B. והמספר החופשי הוא C זה 0. רוצה לקחת עוד תרגיל? כן. יאללה. בוא ניקח תרגיל קצת יותר סימפטי, לא? שיהיה יותר אפילו... גם פה אני לא רואה... יש לכם תרגילים שהוא נתן לכם, נכון? יש לכם עוד תרגילים, הנה, או, זה מה שאני רציתי. בואו נסתכל. את זה למדתם? 3 מינוס x, סוגריים, כפול 5x. פלוס 4 שווה ל-2x בריבוע מינוס 9. התבנית אנחנו, מאיפה נמצא? יש לכם דף נוסחאות. יש דף נוסחאות. נכון, חייב שיהיה. הם הריבועים במבחן? כן, אוקיי, ככל שידוע לי, לא רוצים את זה פה בעל פה. את רואה שלי פה את המשוואה הזאת, איך אני פותח סוגריים פה? האיבר הראשון כפול האיבר הראשון, זה כפול זה, זה כפול זה וזה כפול זה. קודם מתחילים מ-3 נכון, כפול 5. נכון. אוקיי, ואחר כך 3 כפול... 5x כמה זה? 5x, 15. יפה, 15x. 3 כפול 4 פלוס 12. מינוס x כפול 5x זה מינוס 5x בריבוע. רגע, אני מכפילה מינוס x כפול... 5x. כן. מינוס x כפול 4x כמה, כפול 4, סליחה. 4x. לא. רגע. מינוס x כפול, כפול 4. כן. זה פלוס 4. לא. זה מינוס 4x. תזכרי שיש לך כאילו, יש פה מינוס 1 מסתתר. זה מינוס 1x כפול 4. אז זה מינוס. אם תעשי במחשבון עכשיו, פה. רגע, אני רק מכפילה מפה, כאילו, 3. פעם אחת. נגיד, אני מכפילה עם ה-x, עם המינוס. פעם אחת, נכון, זה מינוס 1x כפול 5, x זה מינוס 5x בריבוע. מינוס x כפול פלוס 4 זה מינוס 4x. שווה... 2x בריבוע מינוס 9x פלוס 9. אוקיי? עכשיו מה אני עושה? אני עושה משפחות. כל משפחת ה-x'ים אני מסמן. כל המשפחת ה-x'ים בריבוע אני מסמן. כל המספרים אני גם מסמן. יופי. ואת זוכרת? יופי. מתחילים בריבוע. אז יש לי פה מינוס 5x בריבוע. את זה מעבירים אותו מהאונייה. מינוס 2x בריבוע, העברתי אותו אגף, סימנו, כן, מפה, מפלוס למינוס, נכון, סימנו גם משתנה, אוקיי, עובר ל-x'ים, אחר כך יש לי פה פלוס, מה? פלוס, רגע, 15x, נכון, פלוס, מינוס 4x, שווה... לא, יש לי עוד. מינוס מינוס 1x. זה 9, 9. 9x. אז מה אני עושה איתו? פלוס. פלוס 9x. יאללה, ממשיכים. פלוס 9. 12. לא, רגע, רגע, רק באגף הזה. פלוס 12, מינוס... מינוס 9. תודה. שווה ל... רגע... שווה ל... שווה 0. 0, תודה. יופי. עכשיו עושים כאילו סברים, אני רושם במחשבון מינוס 5, תראה, מינוס 2, לא צריך לשבור את הראש, שווה מינוס 7x בריבוע. רגע, מינוס 5. מינוס 2x בריבוע, אוקיי. עכשיו אני הולך לפה, אני רושם, תראה, אני לא שובר את הראש, 15 מינוס 4 פלוס 9 שווה... פלוס 20x. 12 פחות 9, פלוס... 12 פחות 9. 3 שווה ל-0. יופי. אז גם פה, אם תשימי לב, אני רוצה, יש לי פה A, B ו-C. כמה ה-A שלי שווה?
הוא המקדם של ה-X בריבוע. המקדם של ה-X בריבוע, 7X. לא 7. מינוס 7. מינוס 7. היום. יש הבדל אם יש לי... אם יש לי בבנק 7,000 פלוס או 7,000 מינוס, יש הרבה הבדל. רגע, מאיפה הביא את ה-ABC? כי יש לי את התבנית הזאת, AX בריבוע פלוס BX פלוס C שווה ל-0. זה המקדם של ה-A, והמקדם של ה-B כמה הוא? מקדם של ה-B 20. יופי, 20. ומקדם של ה-C הוא המספר החופשי. 3, יפה. את זה אמרנו, אנחנו מציבים, בתבנית כזו, x1, 2 שווה מינוס b, b בריבוע מינוס 4ac, חלקי 2a. Okay. את זה אני משתמש בו כדי להציב אותו פה במשוואה. ואז אני מקבל x1, 2 שווה מינוס b, כמה זה יוצא לי? מינוס 20. מינוס 20. נכון? פלוס? ומינוס. מינוס, תודה. שורש, מה ממשיכים? בי בריבוע. בי 20. 20, ב? בריבוע. איווה. מינוס. כן. רגע, מה רשמת? 4, 4. 4. כפול A, כמה ה-A? A, 7, מינוס 7. מינוס 7. כפול C. ה-C שלי הוא? 0. לא? 3, 3, 3, 3, 3. כל זה לחלק ל-2 כפול? מינוס 7. מינוס 7. יופי. זהו. נושמים. נשתה קצת קולה. נשתה. יופי. ועכשיו אני ממשיך. אני רושם מינוס 20, פלוס מינוס, ואני פותר את מה שיש לי כאן, את זה. כן. אוקיי? ואני עושה ככה. תראי, במחשבון. אני רושם 20 בריבוע מינוס 4 כפול מינוס 7, כפול 3 שווה 484. הבנת? באותה שורה. לחלק לזה כפול זה, זה מינוס 14. אני מקבל מינוס 20 פלוס מינוס. שורש של 487, שורש של 484, סליחה, שווה 22. יופי. לחלק למינוס 14. ראית? שלב, שלב. כן. סיימתי את זה, עשיתי. כן. 98% מהמקרים יוצא לי פה שורש שלם. כאילו זה בלי. אני בלי נקודה משהו. לא עם עשרוני. ואז אני ממשיך. x1, x2. x1 שווה מינוס 20 פלוס מינוס 22. סליחה, פלוס. 22 חלקי מינוס 14 שווה, מינוס 20 מינוס 22 לחלט למינוס 14 שווה. פעם אחת פלוס ופעם אחת מינוס. מינוס. אני עושה את השתי... כן, גם פלוס, בגלל זה עשינו בהתחלה פה פלוס מינוס לאורך כל הדרך. יופי. בגלל זה רציתי לשאול אותך למה... למה ראשי פלוס מינוס? כן. זו הסיבה. מינוס 20 פלוס 22 שווה לחלק למינוס 14, נתן לי תשובה מינוס שביעית. והשני, מינוס 20, מינוס 22 שווה. לא, שווה. שווה, אוקיי. ובעדר לחלק למינוס 14 שווה 3. לכן התוצאה שלי היא 3 פסיק שביעית מינוס. זהו. בוא נדאוג, יפה מאוד. הבנו? שמע לי את זה למה. בטח שמע לי, אני מעלה את זה ליוטיוב. טוב? יאללה.